موسى عمر أنيرة وسالد كر. בגלל המצב בא לה עכשיו לקרות זהובי היא אומרת אזרח הוא החייל לא אכפת לו בכלל מה היגע שתופיע בסרט עשות עם זסה לא ככה תוסה אבל אל תשקיע אף כן לה מקור היא תלתח בו עוד קור היא רק רוסה מקור אין מה לעשות איתה היא רק רוסה מקור עם סכין בעיה שלה היא רק רוצה לבור בלי הרצפה מקרון אל תקפה דבור שחרר לה כדור תגמור בסיכור היא רק רוסה מקור אנשים למצב, לוחם את מגרף, מקים את הגרדה הילד עכשיו נגרומן, למנוג לבן, עומד מול המחורלת תביא לה לרוס, הריעה שלוש, ועלה מהעשור לשחק רבית הנצרה, תורידים בסוף, היא נקרא רוסה מקור בין מה לעשות איתה, היא רק רוסה מקור עם סכין בקרה שלה, היא רק רוסה מקור ואז בא בחברות, הנקרא דבור שחק לה כדור, תגמור בסיפור, היא רק רוסה מקור Mezem osem oda žaibi, osem oda neva Osem preta enei, potpeche neguva Osem oda žaibi, osem oda neva Osem enei, potpeche neguva Kapilko, kapilko, kapilko